חגיגה דף דלת מתחילים בעזרת השם, דף ג' עמוד ב', שבע שורות מלמטה, במילים תנו רבנן. אחד מאלה שפטורים ממצוות ראייה להיראות בבית המקדש, חג הפסח, חג השבועות וחג הסוכות, ולהביא קורבן עולת ראייה, זה שוטה, חסר דעת. איזה הוא שוטה? מה הסימנים שלו? שהוא פטור כמובן ממצוות ראייה, אבל הוא פטור גם משאר המצוות. הוא לא נענש, הוא לא יכול לקנות קניינים, הוא לא יכול למכור מכירה. יש לו שלושה סימנים. סימן ראשון, היוצא יחידי בלילה. סימן שני, ועלן בלילה בבית הקברות. סימן שלישי, והמקרע את... כסותו, את הבגד שלו, יתמר. רב הונא אמר, אם הוא עושה אחד מהם, הוא לא נקרא עדיין שוטה. עד שיהיו כולם בבת אחת. רבי יוחנן אמר, אפילו באחת מהם, אם הוא עושה את זה דרך שטות, הוא נקרא שוטה. והשפת אמת אומר שמדובר פה שהוא עושה את זה שלוש פעמים, את השטות הזאת. שואל את הגמרא האיכי דמי, באיזה מקרה הוויכוח? עידה אביד לו דרך שטות, אם הוא עושה את המעשים האלה שניכר שהוא עושה את זה בחסר דעת, שהוא חסר דעת, אפילו בחד ענמי, מספיק שעושה אחד מהשלושה דברים, ואתה רואה עליו שהוא עושה את זה בגלל שאין בו דעת, כדי שהוא יהיה מוגדר אביד לא לו דרך שטות, אם הוא עושה את זה בשביל, אחת, בשביל סיבה מסוימת, וזה לא דרך שטות, יש לו כוונה טובה במה שהוא עושה. אפילו כול הוא נע מלו, גם אם הוא עושה את כל שלושת הדברים האלה, אם יש סיבה מסוימת שהוא חייב לעשות את זה, אז הוא לא נקרא שוטה. עונה הגמרא, לעולם הוויכוח הוא דקאביד להוא דרך שטות. הוא עושה את זה בדרך של שטות. זאת אומרת, לא מדובר פה שהוא יוצא יחידי בלילה, כי כולם יודעים שיש לו איזשהו לימוד מסוים שהוא לומד בלילה, אולי חברותא מסוימת, או סוג של לימוד מסוים. יודעים שיש לו סיבה למה ללכת יחידי בלילה. לן בבית הקברות? יכול להיות שאין לו מקום אחר איפה לישון, כמו הסיפור שהגמרא מספרת במסכת ברכות, דף י"ח, הלוחסיד ההוא שגירשו אותו מהבית, הלך לישון בבית הקברות. אדם שקורע את הבגד, יכול להיות שהוא באבלות לא עלינו. אבל כאן מדובר שהוא עושה את הדברים האלה דרך שטות. אף על פי כן, לפי דעתו של רב הונא, הוא עדיין לא נחשב שוטה. אלא אם הוא עושה את כל שלושת הדברים, את כל שלושת הסימנים. למה? כי אם הוא עושה רק דבר אחד, למשל, והלן בבית הקברות, גם אם הוא עושה את זה דרך שטות, אימור, אנחנו יכולים לומר שאולי הוא רוצה להתעסק בכישוף, לא בטוח שהוא חסר דעת. כדי שתשרל עליו רוח טומאה ודכאבין. וכן, היוצא היחידי בלילה, גם אם הוא עושה את זה דרך שטות, אנחנו לא מבינים מה הסיבה. אי מור, אנחנו אומרים, אולי אחז אותו לא עלינו איזה חולי שמחמם את הגוף, מה שנקרא גנדריפס אחדי, אחז אותו. ולכן הוא יצא לאוויר קצת להתקרר. וכן אדם שרק מקרע את כסותו, נכון שזה נראה לנו דרך שטות, אבל יכול, יכול להיות שזה לא שטות. הימור, אנחנו אומרים, בעל מחשבות הוא אולי הוא כל כך שקוע, הוא לא שם לב שהוא קורע את הבגדים שלו. אבל כיוון דאבדינו לכול הוא, כיוון שהוא עושה את כל שלושת הסימנים, הווה להוא, אז זה נחשב שהוא שותה. למה? כי הוא כמי וכמו שור שנגח. שור, חמור וגמל. פעם אחת שור, פעם אחת חמור ופעם אחת גמל, או מינים אחרים, אבל הוא כל פעם נגח סוג אחר. ונעשה מועד לכל. הוא נחשב מועד לכל בעלי החיים. במסכת בבא קמא, דף ל"ז עמוד א', מובא הסוגיה בהרחבה, ונגיד את זה אולי בעזרת השם בקצרה ממש. יש הלכה ש... שנכתבה בתורה, שאדם צריך לשמור על הממון שלו, שלא ילך ויזיק. ומגדירים את זה על ידי שור. שור של אדם, האדם חייב לשמור עליו. אבל אם האדם לא מספיק שמר על השור, והשור יצא והזיק, זה נקרא נגח, בדרך כלל נגיחה זה בקרניים, נגח בקרניו שור אחר. והזיק אותו, או הרג אותו. אז הוא אמור לשלם על כל הנזק בעל השור, כי הוא אחראי לשמור על הממון שלו. אבל התורה אומרת שאם זה היה רק פעם אחת, או פעמיים, אולי אפילו שלוש פעמים, השור נקרא שור תם. מה זה שור תם? הכוונה שהוא עדיין... שלם, זאת אומרת, בעל השור שומר על שור כמו שמירה רגילה, הוא לא צריך כל כך להיזהר עליו, כי שור רגיל לא אמור לנגוח. ואם הוא פעם אחת נגח, יכול לקרוא. אז מה, עכשיו תשים אותו באזיקים, את השור הזה? בסדר, פעם אחת. קרה משהו, חטף עצבים. אם זה קורה פעם שנייה, הוא צריך יותר לשמור. אבל אם זה כבר קורה כמה פעמים, אז השור הזה כבר נקרא שור מועד. והתורה מחלקת בהלכות בין שור תם לבין שור מועד. מחלקת. באופן כללי, שור תם משלם חצי נזק. יש עוד הלכות, לא ניכנס כרגע לכל ההלכות. ושור מועד משלם נזק שלם. את כל הנזק. אם הוא נגח, השור, שלוש פעמים, אבל כל הפעמים הוא נוגח רק שור. אז הוא נחשב מועד לעניין שברים, אבל הוא לא מועד לחמור למשל, או לגמל, אם הוא נגח פעם אחת חמור, אפילו אם הוא מועד לשברים, הוא משלם עדיין חצי נזק על החמור, או גמל. אבל אם הוא נגח שור, אחר כך חמור, אחר כך גמל, גם אם הוא נגח רק שלוש פעמים בכל החיים שלו, הוא כבר מועד לכל המינים, כי אתה רואה שאין כאן איזשהו סוג מסוים שרק אותו הוא נוגח, אלא כל בעל חיי הוא, יכול, הוא עלול לנגוח. אז הבעלים צריך לשמור עליו, כמו ששומרים על שור מועד, הרבה יותר מאשר שומרים על שור טעם. אותו דבר, כששוטה עושה סימן אחד של שטות, עדיין לא מוגדר כשוטה, כי יכול להיות שהוא למשל קורע את הבגדים כי הוא שקוע מאוד, והוא לא שם לב. עושה את זה שלוש פעמים, בסדר, אז הוא מוגדר שהוא קורע בגדים, אבל הוא לא מוגדר עדיין כשוטה. אבל... אם הוא עושה את כל השלושה סימנים, הוא גם הולך יחידי בלילה, וגם ישן בבית הקברות, וגם קורע את כסותו, והכל הוא עושה דרך שטות, אז הוא נחשב שוטה חסר דעת. כי כל זמן שהוא עושה רק אחד מהדברים, אתה יכול לומר, טוב, יכול להיות שהוא רוצה להיות, לעשות בכישוף, לכן הוא יושן כל פעם בבית הקברות דרך שטות. הוא רוצ... הוא אוחז אותו איזשהו חולי של חימום, הוא יוצא להתקרר. הולך יחידי בלילה, הוא עושה את זה אפילו כמה פעמים, אתה יכול להסביר את זה, אם הוא כמה פעמים קורא את הבגדים, אתה יכול להגיד שהוא שקוע, אבל כשהוא עושה את כל שלושת הדברים, אז זה מראה שהוא שוטה. בכל אופן, יש ויכוח בין רב הונא לבין רבי יוחנן, האם הסימנים שהברייתה מביאה על שוטה, כדי שהוא יחשב שוטה, צריך שיהיו לו את כל השלושה הסימנים או שמספיק אחד מהם. אמר רב פאפ רב הונא, שאומר שצריך את כל השלושה סימנים, השמיע לי, לרב הונא, הדתניא, אם הוא היה שומע את דברי הברייתא, שאני עכשיו הולך לומר, איזה הוא שותה, זה ש... המאבד כל מה שנותנים לו, אם הוא היה שומע מהברייתא הזאת, אבא אדרבה, הוא היה חוזר בו. הוא לא היה אומר שצריך את כל השלושה סימנים, אלא היה מסכים שמספיק רק סימן אחד בשביל להגדיר אותו כשותה. איזה סימן? האם מספיק הסימן של מקרע כסותו כי הוא מאבד כל מה שנותנים לו? בעלו, כי אב האדר בי, כשרבון היה חוזר בו, רק ממקרע כסותו הוא דאב האדר בי? רק מזה לבד, הוא היה חוזר בו והוא היה אומר, שמע, מספיק אם הוא קורע את כסותו להגדיר אותו כשותק כי הוא מאבד כל מה שנותנים לו, דדמי אליה, כי זה דומה למאבד כל מה שנותנים לו? אבל אם הוא, עושה צימן, הוא הולך יחידי בלילה או שולן בבית הקברות, עדיין רבון יסכים שהוא צריך את כל הסימנים בשביל להיחשב שותה. או דילמה, או שאם הוא היה יודע את הברייתה הזאת, מיקולו הווה אדר בי. הוא היה חוזר בו מכל השלושה סימנים. אתה רואה שאחד שמאבד כל מה שנותנים לו לא נקרא שוטה, אז גם אם הוא עושה סימן אחד אחר, הוא נקרא שוטה. או שהוא הולך יחידי בלילה, או שולן בבית הקברות, או שהוא מקרא את כסותו, כל אחד מהם הוא כבר מוגדר כשוטה. הוא נותן גם עתיק, השאלה נשארת לעמוד. מי עוד פטור מלעלות לרגל, מלהיראות בבית המקדש, וטומטום, ואנדרוגינוס. שני אלה פטורים מן מצוות הראייה להיראות בבית המקדש. טומטום זה אדם שהסימנים לדעת אם הוא זכר או נקבה מכוסים. אנדרוגינוס, יש לו את שני הסימנים. מביאה הגמרא ברייתא, מניין למדים שהם פטורים ממצוות ראייה? תנו רבנן. מצוות ראייה אומרת התורה, יראה כל זכורך. זכורך זה לא נקבה. להוציא את הנשים, זכור להוציא את הנשים. אבל בשביל מה צריך זכורך, האות כף סופית, מיותרת. מספיק שיהיה כתוב זכור. זכורך להוציא טומטום ואנדרוגינוס, שגם הם פטורים מן הראייה. כי הם לא ממש זכרים. מה שכתוב כל, כל זכורך, יש כאן רמז לתקנה של חכמים לחייב במצוות חינוך לרבות את הקטנים שהם חייבים במצוות ראייה אם הם כבר בגיל חינוך שהם יכולים לעלות מירושלים לבית המקדש. דנה הגמרא בדברי הברייתא שאמר מר, התנא של הברייתא, שזה שכתוב לשון זכר, זכור, זה בא להוציא את הנשים. שואלת הגמרא, למה אתה צריך למעט? ברור שנשים פטורות ממצוות ראייה בבית המקדש. הלמה לקרע? מכדי. הרי המצווה של הראייה היא מצוות עשה שהזמן גרמה הוא. הזמן גורם לחיוב המצווה הזו. וכל מצוות עשה שהזמן גרמה, כל מצווה שהיא מצוות עשה, שתלויה בזמן, נשים פטורות, כמו שכתוב במשנה במסכת קידושין דף כ"ט. אם זה מצוות עשה, מצוות לא תעשה, לא, תלו, לא משנה אם זה תלוי בזמן או לא, הן חייבות בהכל, אבל מצוות עשה, אם היא תלויה בזמן, נשים פטורות. אז גם מצוות ראייה בבית המקדש זה תלוי בזמן, זה רק בפסח, שבועות וסוכות, אז בוודאי שהן פתורות, מה צריכים מיעוט מיוחד. תרץ את הגמרא הצטריך, צריך את המיעוט הזה. סעקא דתא חמינא, היה עולה בדעתנו, הרי יש גזירה שווה, ראייה, ראייה, מהקהל. מצוות הקהל, שתורה מצווה, הרי יש כל שבע שנים, מגיעה השנה השביעית, שנת השמיטה. אחרי שנת השמיטה, בחג הסוכות, יש מצווה שנקראת מצוות הקהל, שנקהלים אנשים, נשים וטף, שומעים מהמלך באזהרה קריאת ספר דברים, משנה תורה. ושם כתוב, בבוא כל ישראל להיראות, כתוב לשון ראייה. וגם במצוות ראייה בבית המקדש בשלושת הרגלים כתוב יראה כל זכורך כתוב גם כן לשון ראייה לומדים גזירה שווה בין מצוות הקהל לבין מצוות הראייה בבית המקדש ודרשנו בדף ג' דברים שלמדים מהגזירה שווה הזו כמו למשל שאדם שלא שומע או שאדם שלא מדבר פטורים ממצוות ראייה, כמו שהם פטורים ממצוות הקהל. אז הייתי חושב, אם לומדים ומשווים בין ראייה בבית המקדש בשלוש הרגלים לבין מצוות הקהל של מוצאי שביעית, אז אולי גם נרבה מה להלן, כמו במצוות הקהל, נשים חייבות במצוות הקהל, כי התורה אומרת, הקהל את העם, האנשים והנשים והטף, אף כאן אולי נאמר שבמצוות ראייה נשים גם יהיו חייבות, כמשמע לן רק זכרים זכורך. אמר מר, מזה שכתוב כף סופית, ולא מספיק, לא כתבו רק זכר, אלא זכורך, להוציא טומטום ואנדרוגינוס, שגם הם פטורים ממצוות ראייה לעלות לרגל. בשלמה אנדרוגינוס, שהוא ודאי יש בו גם סימני זכר וגם נקבה, הצטריך, פסוק צריך למעט אותו, כי אין לנו ספק בהגדרה שלו. אלא ברור לנו שיש לו את שני הסימנים. השר כדת החמינא היה עולה בדעתנו, הואיל ואית ליצד זכרות, מכיוון שיש בו גם סימן של זכרות, אז הוא נחשב כזכר והוא חייב לעלות לרגל. לחייב. גם משמע לנא פסוק, שהוא לא זכר. לא, דבריאה בפני עצמה הוא. זה לא שהוא גם זה וגם זה, אלא הוא משהו שלישי. ולכן הוא פטור. אלא טומטום, ספייקה הוא, הרי זה לא בטוח שהוא זכר. מי הצריך קרא למיעוטס פייקה? וכי התורה צריכה למעט שהוא יהיה פטור? אנחנו צריכים ריבוי בשביל לרבות אותו. כי הרי עצם זה שהוא ספק, אולי הוא בכלל לא זכר, מזה לבד הוא יהיה פטור. ככה רש"י מבאר כאן. ותרץ את הגמרא, אתה יודע למה צריך פסוק מיוחד כדי למעט שטומטום פטור? מדובר כאן כשביציו מבחוץ מוסיף רש"י, אלא שאגיד טמון. דהה ודאי זכר הוא, אילכא הצריך קרא למיעוטי. אמר מר, מה שמוסיפים כל, המילה כל, זכורך בא לרבות את הקטנים. שואלת הגמר, מה זאת אומרת לרבות? הרי קטנים באמת פטורים. ואתנן, הכל חייבים בריאה, חוץ מחירש, שוטה וקטן. אמר הבית, זה לא סותר, לא קשיא. כאן שמרבים קטנים, וקטן שכבר הגיע לגיל חינוך. וכאן שהמשנה פותרת קטן, בקטן שעוד לא הגיע לחינוך. שואלת הגמרא, גם קטן שכבר הגיע לחינוך, כל החיוב שלו דרבנג הוא, התורה לא מחייבת קטן פחות מגיל 13 במצוות. אז למה מרבים ממילה כל? עונה הגמרא באמת לא מרבים קטנים. אינא חינמי, וקרא, הפסוק זה לא ריבוי. אלא החכמים הם אלה שתיקנו שקטן שהגיע לחינוך חייב לעלות לרגל. והפסוק, כל זה רק רמז, אסמכת בעלמא. ואם כן נשאלת השאלה, באמת הרי כתוב כל, זה מיותר. ואלא למה יעתה, מה זה מה לרבות? לדבר, לדבריהם של אחרים, כדי אחרים לטניה. אחרים אומרים, אדם שלא יכול להיות בחברת בני אדם, אנשים לא יכולים לעמוד לידו. למשל, המקמץ, שבזמנם עוש... היו מעבדים אורות עם צואה של כלבים. והוא התפקיד שלו לאסוף בידיים צואה של כלבים לעיבוד אורות. ויש ממנו ריח לא טוב. וכן, המצרף נחושת, שהוא מזקק את המתכת של נחושת מהמכרה שבאדמה. והבורסי הבדן שמעבד אורות, כל אלה פטורים מן הראייה. כי יש בהם ריח לא טוב ואי אפשר לעמוד לידם. שנאמר כל זכורך, מי שיכול לעלות עם כל זכורך יצאו אלו שיש להם ריח לא טוב באופן קבוע ולכן שאינם ראויים לעלות עם כל זכורך. עוד למדנו במשנה נשים ועבדים כנעניים שאינם משוחררים וכולי פטורים מן הראייה. אז ביש למה נשים זה שהן פטורות מהראייה מלעלות לבית מקדש ולהיראות ולהביא קורבן עולת ראייה כדע המרן, כדי שכתוב, זכורך לשון זכר. ואחרת, היינו מחייבים נשים במצוות ראייה, כי הרי יש גזרה שווה בין מצוות ראייה לבין מצוות הקהל, כמו שהן חייבות במצוות הקהל, לשמוע משנה תורה במוצאי שנת שביעית בחג הסוכות, ככה גם אם היינו סבורים לומר שהן יהיו חייבות להיראות בבית המקדש במצוות ראייה. אלא עבדים, מנהלן שהם פטורים מן הראייה. אמר רב הונא, אמר קרא במצוות ראייה שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך אל מי? אל פני האדון השם. מי חייב לעלות? זה שאין לו אלא אדון אחד. הוא בן חורין והאדון היחיד שלו זה הקדוש ברוך הוא. יצא עבד כנעני הזה שיש לו את האדון שלו שהוא משועבד אליו, יש לו אדון אחר. שואלת הגמרא, אה, למה לקראת? מה צריך פסוק למעט עבד כנעני ממצוות ראייה? מכדי, הרי כל מצווה שהאישה חייבת בה, עבד כנעני חייב בה. וכל מצווה שאין האישה חייבת בה, אין העבד הכנעני חייב בה. כי לומדים גזירה שווה בין עבד כנעני לבין אישה. דגמר לה לה מאישה, כמו שכתוב. וכתב לה ספר כריתות באישה. ולגבי שפחה כנענית, כתוב, או חופשה לא ניתן לה. לא. לומדים גזרה שווה בין עבד ושפחה לבין אישה. שדברים שאישה חייבת, עבדים ושפחות חייבים. ומה שהיא פטורה, הם גם פטורים. אז אם כן, מכיוון שלמדנו כבר שאישה פטורה ממצוות ראייה, ודאי שגם עבד פטור. אמר רבי לא נצרכה המשנה שאומרת, עבדים שאינם משוחררים, אלא למי שחציו עבד וחציו בן חורין. שני שותפים שקנו את העבד הזה, ואחד מהם שחרר אותו. אז עכשיו הוא חצי בן חורין. אז אם כן הוא לא ממש עבד, אז אולי נאמר שהוא חייב בראייה. לכן הפסוק בא לומר שהוא יהיה פטור. הוא יהיה פטור. כי כתוב אל פני האדון השם. מי שיש לו אדון אחד, אבל הוא יש לו עוד אדון. דאי קנאמי, באמת זה מדויק, קטני נשים... ועבדים שאינם משוחררים. מה זה אינם משוחררים? מה יש שאינם משוחררים? אי למה שאינם משוחררים כלל, אז כמו שבכל הש"ס כתוב עבדים, הכוונה לעבדים כנעניים שאינם משוחררים, אז גם כאן עבדים סתמה, למה צריכים לכתוב שאינם משוחררים? אלא לאו, שאינם משוחררים לגמרי, אבל הם קצת משוחררים. ומה העניינו? מי הם אלה? מי שחציו עבד וחציו בן חורין, כמו רבינה, שמי שחציו עבד וחציו בן חורין, פטור מן הראייה. אבל כמו שכבר אמרנו, בדף ב' שזה היה רק לפני התקנה שתקנו חכמים, אבל אחרי שהם תקנו את התקנה שאדון שיש לו עבד שהוא חצי בן חורין חייב לשחרר אותו לגמרי, ואז אם כן עבד כזה כבר חייב בראייה. למדנו במשנה והחיגר ש... יש לו חולי ברגליו, לא יכול ללכת, והסומה עיוור, וחולה תשוש, והזקן התשוש, פטורים מן הראייה. מנה מניין למדים שאחד שלא יכול ללכת ברגליו, פטור מן הראייה. דנו רבנן, הפסוק אומר שלוש רגלים, לעניין מצוות ראייה. אז רגלים, פרט לבעלי קבין. זה אחד שהוא כתוב לא עלינו ברגליים לגמרי, והוא הולך על קביים. דבר אחר, רגלים, זה בא ללמד, פרט לאלה שלא יכולים לעלות ברגליהם. חיגר, שיש לו חולי ברגליו, או חולשה, ולחולה, ולסומה, עיוור, ולזקן, ולכל אחד שאינו יכול לעל... לעלות ברגליו. כל אלה שקשה להם ללכת ברגל, פטורים מן הראייה. הרי הבאת את כל הרשימה של אלה שלא יכולים ללכת. ואז אתה כותב בסוף שאינו יכול להלוך ברגליו. ושאינו יכול להלך ברגליו שהבריתה מוסיפה, וגם במשנה אגב הוסיפו את זה, לעיתוי אימיי. מי עוד באים פה למעט שהוא פטור מלעלות לרגל? שהוא לא יכול לעלות ברגליו? אמר רבא, להטויי מפנקי, אנשים מפונקים. יכולים ללכת, אבל עם נעליים. בלי נעליים הם לא יכולים ללכת. הרי בהר הבית, צריך לפני כן לחלוץ את הנעליים, אסור לדרוך עם נעליים בהר הבית. דכתיב, כי תבואו להיראות פניי, מי ביקש זאת מידכם? רמוס חציריי. כשאדם הולך עם נעליים, זה כמו שהוא רומס את חצרות בית השם. אלה שלא יכולים ללכת בהר הבית בלי נעליים, פטורים גם כן מן הראייה. תנא, הערל, שלא עשו לו ברית מילה, והטמא, אלה, תכף נראה שגם ערל, אסור להם להיכנס לבית המקדש. והם פטורים מן הראייה, כמובן לעלות לבית המקדש ודאי, אבל הם גם פטורים מל... מלשלוח על ידי מישהו אחר קורבן עולת ראייה בשבילהם. שואלת הגמרא, ביש למה, זה אני מבין, למה טמא שהוא לא יכול להיכנס לבית המקדש, הוא גם פטור מעולת ראייה. דכתיב, ובאת שמה, וכתוב בהמשך, והבאתם שמה. דורשים. כל שישנו בביאה, אחד שיכול להיכנס לתוך בית המקדש, אז נאמר בו, והבאתם שמה, ישנו בהבאה שהוא צריך להביא קורבן עולת ראייה. וכל אדם שהוא נטמא. שאינו בביאה, לא יכול לבוא לעזרה, אינו בהבאה, הוא פטור מקורבן עולת ראייה. אלא ערל מנהלן. למה שלא יהיה חייב עולת ראייה? מה, אסור לו להיכנס לעזרה? עונה הגמרא, הא הברייתא שפוטרת ערל מעולת ראייה, מעני לפי מי נשנתה, לפי דעתו של רבי עקיבא היא. דמרבה לערל, שגם הוא אסור לו להיכנס לעזרה, כמו טמא שאסור לו להיכנס לעזרה, דתניא. רבי עקיבא אומר, הפסוק אומר, איש איש מזרע אהרון והוא צרוע, עוזב, בקודשים לא יאכל. למה כתוב פעמיים איש? לרבות את הערל, שגם הוא כמו טמאים, שהוא לא יכול לאכול תרומה וקורבנות. והוא גם אסור לו להיכנס לעזרה, כמו טמא שאסור לו להיכנס לעזרה. מכיוון שאסור לו להיכנס לעזרה, הוא גם פטור. מעולת ראייה, כי כתוב, הוא ובאת שמה, ואחר כך כתוב, והבאתם שמה. כיוון שהוא לא יכול להיכנס לעזהרה, הוא גם פטור מלהביא קורבן עולת ראייה. תנו רבנן, אדם שנטמא, פטור מן הראייה. הוא אסור לו להיכנס לעזהרה, והוא פטור מלהביא קורבן עולת ראייה. דכתיב, ובאת שמה, והבאתם שמה. כל שישנו בביאה, שיכול להיכנס לעזהרה, ישנו בהבאה של הקורבן. וכל שאינו בביאה, שהוא לא יכול להיכנס לעזהרה, אינו בהבאה של הקורבן. רבי יוחנן בן דהוואי אומר חידוש משום רבי יהודה עיוור בעין אחת פטור מראייה סומה באחת מעיניו אפילו שהוא יכול לראות בעין השנייה פטור מן הראייה שנאמר שלוש פעמים בשנה ייראה כל זכורך אז הניקוד הוא ייראה אבל בספר תורה אין ניקוד ודורשים את הפסוק גם כמו איך שהוא כתוב בלי ניקוד וגם איך שהוא כתוב כתוב עם ניקוד, איך שקוראים אותו עם הניקוד. מכיוון שבלי ניקוד אפשר גם לקרוא אותו יראה. ואם הניקוד קוראים ייראה. אז זה נחשב כאילו כתוב שתי המילים. כתוב יראה ייראה. מכיוון שהם כתובים אחד ליד השני, לומדים היקש ביניהם ודורשים. כדרך שבה הקדוש ברוך הוא לראות את זה שעולה לרגל, יראה, כך בא להיראות. כביכול הקדוש ברוך הוא בא להיראות על ידי העולה לרגל. כביכול. מה כשהקדוש ברוך הוא בא לראות את האדם, זה ראייה שלמה כמו כביכול בשתי עיניו של הקדוש ברוך הוא, אף כשהאדם בא להיראות, כשהקדוש ברוך הוא בא להיראות כביכול על ידי האדם, הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם ייכנס לעזרה רק אם הוא יכול לראות בשתי עיניו. אומרת הגמרא, הרי זה כל כך מרגש לחשוב על הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא אומר שלוש פעמים בשנה אני רוצה לראות אתכם, אני רוצה כביכול שתוכלו לראות אותי, פירוש לראות את הקדוש ברוך הוא אי אפשר, כי לא אני האדם וחי כתוב, אבל כביכול לראות את הקדושה הגדולה שיש שם. הקדוש ברוך הוא כל כך מחכה לנו בבית המקדש. רב הונא, כשכמעט אליה יקרא, כשהוא הגיע לפסוק הזה, יראה, ייראה, בכי, הוא היה מצחיק לבכות. פשוט היה בוכה, ואמר, תראה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה את עם ישראל, כמה הוא מחכה לנו שנעלה אליו לבית המקדש. עבד שרבו מצפה לו לראותו אחרי שנחרב בית המקדש, התרחק ממנו כמו שונא, נכתיב ישעיהו הנביא, מתנבא את דבריו של הקדוש ברוך הוא, כי תבואו לראות פניי בבית המקדש. מי ביקש תודמי אתכם? רמוס חצריי! אני לא רוצה לראות אתכם פה. אז זה מאוד מאוד כואב. רב הונא, כמעט אליה יקרא, כשהוא מגיע לפסוק הבא, בא חייו מתחיל לבכות. הפסוק אומר, וזבחת שלמים, ואכלת שם לפני השם. היה אומר, עבד שרבו מצפה שיבוא לאכול על שולחנו קורבנות שלמים, כשהוא חטא לפני הקדוש ברוך הוא, התרחק ממנו, והקדוש ברוך הוא לא ירצה שיבוא לאכול לפניו. דכתיב, למה לרוב זבחיכם יאמר השם, שהקדוש ברוך הוא לא מעוניין בקורבנות? רבי אלעזר, כמעט אליה יקרא, כשהוא מגיע לפסוק, שנאמר בפרשת ויגש, כשיוסף, סיפר לאחים שהוא יוסף. כמעט אליה יקרא, בא הוא היה בוכה. הפסוק אומר, ולא, כשיוסף אמר להם, אני יוסף, לא יכלו אחיו לענות אותו. לא יכלו לענות לו. פשוט שתקו. כי נבהלו מפניו מהבושה. וזה בסך הכל בשר ודם, יוסף הצדיק. ומה תוכחה של בשר ודם? כך, שכשפתאום, בפעם אחת אומר יוסף, אני יוסף. הם כל כך מתביישים, הם לא מסוגלים לדבר, ובסך הכל מחסר ודם, תוכחה של הקדוש ברוך הוא, כשהוא יבוא לכל אחד ואחד וישפוט אותו לפי מעשיו, על אחת כמה וכמה שאדם לא יוכל לענות, מרוב בושה. <ע> רבי אלעזר, <-Zer>, כמעט אליה יקרא, כשהוא הגיע לפסוק הבא, בחי. כתוב ש... שאול המלך, בא ושאל, לא ניכנס כרגע לכל הפרטים, הוא בא ושאל, אצל בעלת אוב, שיכולה לשאול שאלות מנשמות שכבר עזבו את העולם. והיא הביאה את הנשמה של שמואל הנביא. אז כששמואל הגיע, ויאמר שמואל אל שאול, למה ארגזתני להעלות אותי? זאת אומרת, הפחדת אותי להעלות אותי. ומה שמואל הצדיק, היה מתיירא מן הדין. תכף נראה מה היה הסיפור שם. העלנו על אחת כמה וכמה שצריכים לפחד. שמואל הנביא, אם הוא פוחד מהדין שהולכים לעשות איתו, אז מה אנחנו נאמר? שמואל, מה היא? מנין אנחנו יודעים שהוא פחד מהדין. דכתיב, שם כתוב באותו עניין, עלתה אישה בעלת אוב שהעלתה את נשמתו של שמואל הנביא. כתוב שם, ותאמר האישה אל שאול, אלוקים ראיתי עולים מן הארץ. לשון רבים. עולים מן הארץ. זאת אומרת, אנשים שנראים כמו מלאכים, ראיתי שניים, עולים תרי משמע, הרי היא העלתה רק בסך הכל את שמואל הנביא באוב. אלא מי היה השני? חד שמואל ואידך, דאזל שמואל, שמואל הלך, ואתי למשה רבינו בעדי ביחד איתו, כי הוא פחד. אמר לי, כשהוא ראה שקוראים לו, הוא לא ידע מי קורא לו. בעיקרון זה היה בעלת אוב שרצתה לשאול אותו שאלות, אבל הוא חשב, אולי קוראים לו לדין. דיל מחס ושלום לדילה מתביינה, לדון אותו שוב על כל המעשים שלו בעולם הזה. מבקש ממך, אומר שמואל למשה רבנו, קום בעדיי, בוא איתי ביחד ותעיד עליי לטובה. דלקמילתא שאין דבר דכתבת באורייתא, שכתבת בתורה, ולא קיימתי, אשר לא קיימתי. זאת אומרת, הוא כל כך נזדעזע וחרד מן הדין, שמואל הנביא, מה נאמר אנחנו? רבי עמי, כמעט אליה יקרא כשהוא יגיע לפסוק הבא, בחי. מה היה הפסוק? ייתן באפר פיהו. אדם יכניע את עצמו עד שיגיע לאפר, ישתטח באפ... על האפר לפני הקדוש ברוך הוא, אולי יש תקווה שהוא יגאל מהייסורים. אמר, כולה אייק, כל כך הוא מכניע את עצמו, ואחרי כל זה רק אולי זה יועיל לו? אז הוא בחר. רבי עמי, גם כמעט אליה יקרא בחי, גם כשהוא הגיע לפסוק הבא הוא היה בוכה. בקשו, בקשו צדק, תבקשו לעשות צדק, בקשו ענווה, אולי על ידי זה ביום הפורענות תסתרו ביום אף השם, ביום הפורענות של אף השם, אולי. אמר כולי היי, גם תבקשו צדק, גם תבקשו ענווה, ועדיין רק אולי זה יועיל. רבי יסי, כמעט אלאי קרא, כשהוא מגיע לפסוק הבא, בא חייא בוכה. שנאו רע, אומר הפסוק, אתם כבר תשנאו לעשות דברים רעים, ואהבו טוב. אתם תאהבו רק לעשות דברים טובים. והציגו בשער משפט, תעמידו בשער משפט ותצילו, תשפטו ותצילו השוק ממי שעושק אותו, וכל מה שאתם תעשו, את כל המעשים הטובים האלה, אולי יחנן השם אלוקי צבקות. זאת אומרת, כל כך הרבה מעשים טובים, וכל זה כולי האי, ואולי, אולי, הקדוש ברוך הוא יחנה, יח, יחון אותנו, יח, יחנן השם אלוקי צבקות, ועד כאן דף דלת.